să fană mi căm voi ni sa. Mi cahta o dona le acvișa ho. Nu mai scoa vita. Veni sa. בגדים חמים ופשוט ניסה נעבור את חיפה ולא נעצור נעבור את אקו ולא נעצור נעבור את ראש הנקרא ולא נעצור ולא נעצור. אתה אוכל פיצה בסוכה? רואה, אתה אוכל פיצה בסוכה? עוזי, נסתכל על הכוכבים. נסחת צפון מכאן, בואי ניסע. ממש חג. שהתפוצצו כולם. מגבת ובגד ים ופשוט נעור מפוקד מנימה צפונה, צפונה בואי ניסע לא נעצור נעבור את הרות ולא נעצור נעבור את המסק ולא נעצור נעבור את איסטנבול ולא נעצור נעבור את סוף כל הכבוד, אתה מצאת את כל המקלות האלה? ולא נעצור אתה מאשר את ההודעה הזאת? זה וידאו כאן לא תביתי לאחור עם הרגל על הדשבורד ובלי שום סיבה לחזור הרי נולדנו לשלום לא נולדנו למצור Olé, olé.